שלום צופים וצופות יקרים, כאן עבדכם הנאמן, הליווד סטארלף, מדווח בשידור חי משכונת סומרטון שבצפון מזרח פילדלפיה. שלג כבד מאוד ירד כאן במשך יומיים, מיום שישי, 22 בינואר עד יום שבת 23 בינואר, כשהיום זה כבר יום ראשון, היום שאחרי. השמיים אומנם כחולים, השמש מחייכת, אבל קר מאוד. היום החל במינוס 7 מעלות, עכשיו בערך 0, ועבודה רבה מאוד. 85 מיליון אמריקאים נפגעו מהסופה הזאת, סופה שנקראת ג'ונה, אבל העבודה הרצינית באמת באה אחרי הסופה. כמו שאתם רואים, 2 פיט של שלג, כמות עצומה בכל קנה מידה, הסופה השלישית בהיסטוריה של אמריקה, ומה לעשות, חייבים לפנות, במיוחד הם יוצאים לנהוג. אז כן, מכוניות כבר החלו עד לנוע בכבישים. כל העיר פילדלפיה וערים גדולות נוספות היו משותקות לחלוטין, מוושינגטון ועד ניו יורק ומעבר, ועכשיו כולם מנסים לחזור למסלול החיים התקין עד כמה שאפשר. יש לפחות 20 הרוגים, וזה כמובן מצער מאוד, ולא נותר אלא לאחל לכולם המשך חורף חם. יחסית החורף הזה היה באמת נעים וחמים. זה באמת סופה שהגיעה בשלב די מאוחר, ואנחנו נתגבר, כמו שאומרים. אז כאן ליווד סטארלף בשידור חי. עד כאן.